מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, תמאו את חד קודשך, שמו את ירושלים נעיים. מי זה אסף? זה בנו של קורח. ובני קורח, אסיר ואלקנה ואבי אסף. זה אסף. ראה בנו, שרוצה להיטבע, תקף בכה, מצעק בכה לקדוש ברוך הוא, קבל את תשובתו. מצירה להם גיהנם. עשו שם איזה אסתיבה, מעלה, ענה מעליה ועלה עוד פעם. ברגע האחרון חזר בתשובה. קבלו אותו בשמיים. זה אסף. היה צריך לברע יחד עם קורח, עם אבא שלו. אבל ניצול. ניצול ברגע האחרון שחזר בתשובה. אין לך דבר שעומד לפני התשובה. ואחר כך נעשה נביא. והיה אומר כמה דברים של נבואה, של העתיד לבוא. זה מזמור לאסף שאנחנו אומרים בכל יום. מזמור לאסף. זה אסף. אסף הנביא, בנו של קורח. שואלים, בגמרא שואלים. מזמור לאסף, אלוהים באו גויים מנחלתך, תמאו את קודשך. על זה עושים מזמור? עושים קינה. איזה מזמור זה? נתנו את עמדת עבודיך מאחד עוף השמיים. כן, על זה עושים מזמור או עושים קינה? איך הוא עושה מזמור על זה? בגמרא ספרו, לחסדה, היו לו בנים צדיקים חכמים, חכמים גדולים בתורה. יום אחד, רב חסדה חי 92 שנה. הוא בחזר בית המדרש, עיין ויגיע, רב חסדה. לא בטל בבית המדרש עד יומו האחרון. חזר משם, עיין ויגיע. קרא את בנו, אמר לו, בני, לך תביא לי כוס מים, אני עייף. לך תביא לי כוס מים. היום יש לנו מים בתוך המטבח. לא עושים, פותחים ברז, מוציאים מים. שם לא כך היה. צריך להביא מים מהבאר. כל אחד היה לו באר בחצר, דולה. ולוקח בדלי מים, מביא. אז לא היה להם מים, הלך להביא לו, הלך לדלות. עד שהלך לקח את הדלי, עד שבא, הוציא את המים, אבא שלו עייף, ישן, נמנם. בא, הכוס בידו, לתת לאבא שלו, לא רואה אותו שהוא ישן. תעיר אותו, אסור להעיר אותו. עייף ויגיע, תעיר אותו. אל תעירו ואל תעוררו, תאהבה עד שתחפץ. נשאר עומד ככה. לעזוב את הכוס וילכת, זה לא כבוד. זה כבוד אבאים. לכן שאל תופס. כוס ישעות, מחכה שאבא שלו יתעורר, אז הנה המים. אבל יהיה בטל מהתורה? בנו היה חכם גדול. לא מאבד רגע אחת מהתורה. בא לדעתו, מים, נפון, לשון נופל על לשון. בא לו הפסוק הזה. בזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, תמאו את היכל קודשך, שם את ירושלים מעיין. מה זה, בזמור לאסף? כנראה לאסף צריך להיות. אלא, משל, בא לדעתו משל. מלך אחד קרא את השפחה שלו, משרתת. לכי תביא לי כוס מים. יצא החוצה, כמו אותו העניין שלו שהוא עוסק בו. יצא החוצה, לקחה את הדלי, תן לי לדלות מים. באה לצד לדלות, היא קרחה דלי שלה, של כלי חרס. שפחות, במה משתמשים? בחרס. קרחה חבס עם יבודיו, שמה אותו בתוך המים, עבד המים התמלא כלי, ופורר החבל, ושקע הדלי בתוך הבור. הפסידה את הדלי שלה. מי יעז להיכנס במים, בתוך מים, בשביל להוציא דלי של חרס. כמה שווה פרוטות. יש בה בשביל לבכות. המלך ראה שזו הלכה ולא חזרה, קרא את ביתו, ביתי, תביא לי כוס מים. שלחתי את המשרתת, לא באה. תכף לקחה את הכת שלה, כת ביתו של מלך סוף סוף. זאת יש לה כת של זהב. לקחה כת של זהב, קרחה אותו בחבל, וירדה לדלות. והנה, שקע הכת של זהב, גם כן, אותו דבר. ראתה זו שפחה, שקע הכת של זהב, עמדה בחיים ללכוד. לצבוח, סמחו לה, סמחו לה.
אתה משוגעת? מה אתה חושב? זה לא כזה. אמרת לי, אני הקדמתי אותך. היה בידי כנחרס. לקחתי, דברתי לבדות מים, שקע בתוך הבור. מי אני מביני כל שקע של חרס? עכשיו ששקע, גם הקט שלך, של זהב, מי שירד להביא את הקט של זהב, יביא גם את הקט של חרס ביחד. וכבר אחרי יורדים. לכן אני שמחה. זהו בזמן האסף. קורח, וכל הנושאים הצביעו בתוך הים. מי יורד להוציא את קורח מהבליעו שלו? נבלע מסכי באדמה. מי יוציא אותו? יש לו תקנה? אבל אסף נבא ברוח הקודש. טבעו בארץ שעריה. השערים של בית המקדש טבעו באדמה. למה? דוד עשה אותם. מה שעשה דוד, לא... שום יד אויב לא יכולה לשתות עליו. אז הנה צבעו באדמה. כשיבוא משיח, בבני בית שלישי, יחזור לחפש את השערים של דוד המלך. הוא לא יוותר עליהם. הוא ירד, נמדת. הם טבעו, אז הוא יוציא אותם. זה שיוציא את השערים של בית המקדש, הוא יוציא גם את קורח וכל עדתו. עלי אותם למעלה. זה קש של חרס, זה קש של זהב. אבל בקו החוסר כדי לרדת. אז בוא המשיח ירד בשביל להוציא את השערים של דוד המלך, בשביל בית המקדש. ומנה יוציא גם כן את קורח. לכן, המזמור לאסף, מזמור לאסף. אז אם הוא ראה כזה מרחוק, זה הנבואה שלו. זה התוספות, הביאו את כל המדרש הזה. זה הסופו של דבר. גם הרב הארי עליו ישנו, אומר עליו את הפסוק, צדיק כתמר יפרח, סופי תבואות קורח. צדיק כתמר יפרח, קורח. מה זה מעניין קורח מצדיק? אלא סופו להתעלות, סופו להרס אותו. גם חנה הנביאה תנבאה על הדבר הזה. שעתי לקדוש ברוך הוא להוציא אותם. ובינתיים מסכנים, לא עולם הזה ולא עולם הבא. זה מי שבא לחלוק עם משה רבינו.